זה וידאו. מרלנה, אתה אוהבת אותי? מה, זה וידאו? כן. תחפשי אותה. אצלי מדממת. ילדה, למה את יפה? אני לא... ילדה, למה את יפה? אוי, איזה חיבוק. עוד הפעם. איזה רגל חזק. ילדה, למה את ילדה? למה את ילדה? מה את עושה עם המעסיק חוטיני? כולם מצחקקות. ילדה, תגידי שלום לאמא, ואת לאבא. ואת לא צריך. עוד פעם חוטיני. יאללה, אל תתביישי. זאת היא ילדה הכי פריקית בעולם. היא קצת מתביישת כרגע, אבל זה יעבור לך. אני מתחזקת לה. את צריכה להיות בדיפרסיה. את צריכה להיות בדיפרסיה. את פריקית, את צריכה להיות בדיפרסיה. וואי, נמרח לך כל האיפור, את תראי. אני יודעת. חוטיני, נו. חוטיני. או בלה. ואת תתביישי. תביא לי, נו. טוב.